השבוע בפרשה, פרשת חיי שרה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון. אומרת הגמרא, לא לחינם נסמכה פרשת חיי שרה לפרשת העקדה. שבגלל העקדה, שרה נפטרה. כן, כן. הגמרא אומרת שהשטן הראה לה את מיטתו של יצחק אבינו, נעקד על גבי המזבח, ושרה נפטרת. כתוצאה מאותו מראה שגורם לה לאבד את נשמתה. תדעו לכם שהאישה שהכי הרבה השקיעה בחינוך במסירות הנפש שלה, זאת הייתה שרה. היא השקיעה במסירות נפש בבן שלה ביצחק. כי לא יירש בן העמה הזה עם בני עם יצחק. לא, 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 על החינוך שלה אני הולכת להילחם. וחברים, זה היה השכר שלה. ועזרה יצחק בשנה עם 100 שערים, ויברכהו השם. כן, כל הדורות קדימה, בזכות המסירות נפש של האישה הזאת. אבל היא לא זכתה לראות את התוצאות. לכאורה היא לא זכתה לראות את התוצאות. אבל תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא לא מחפש תוצאות. הקדוש ברוך הוא מחפש מעשים. איך? אני אוכיח לכם. תמיד שאנחנו מזכירים את מעשה העקדה, אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אבד באפרו, כאילו אפרו צבור ומונח על גבי המזבח. סליחה, אפרו של מי? עם כל הכבוד, יצחק אבינו בסופו של דבר לא נשחט. אין שם שום אפר של יצחק. לא, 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 לא. אפרו של מי? אפרו של מי? של אותו איל. ויער איל אחר נאחז בזבח וקרנב, ויקח את האיל ויעלהו לעולה תחת בנו. באפרו של איל, סליחה? באפרו של איל? הייתי חושב לדבר באפרו של יצחק. זה בדיוק העניין. הקדוש ברוך הוא לא בוחן את המעשה של התוצאה, הוא בוחן את הדרך. ורבותיי, הדרך הייתה לקחת את אותו איל ולקיים את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אם עד עכשיו הקדוש ברוך הוא ראתה את יצחק, אבל עכשיו הוא רוצה את האיל, אז זה רצונו של השם? אז זה מה שאני אעשה. אבל יצחק לא נעקד. זה לא משנה, משנה הדרך, והדרך היא חשובה. חברים, תעשו תמיד רצונו כרצונו, ואת השם הוא יטיב לכם בכל מעשה ידיכם. שבת שלום.